שבת שלום, שבוע פרשת וישלח. הנושא של הפרשה מדבר על הרבה הרבה נושאים, אבל אני רוצה להגיע לנושא אחד מסוים. תשארו לעצמכם שאתם פוגשים מישהו, הראש של המאפיה, אחד שכולם פחדו ממנו. מספרים שפעם אחת היה לו ריב, אחד כנגד עשר הוא ניצח את כולם. ואתם מולו, מה אתם תעשו? יש כאלה שמה? ישתקו. יש כאלה מה? יברחו. יש כאלה שיגידו, אין כמוך, כל מיני מחמאות. תשארו אצל עצמכם שהאיש הצדיק ביותר פוגש את הראש המאפיה הזאת, ועל ידי משפט אחד הוא מצליח לעשות אותו בתשובה. איך הבנם הזה יצא לעשות בתשובה? בואו נשים את זה בצד הסיפור. אנחנו מספרים השבוע איך שיעקב אבינו, אחרי 34 שנים, 20 שנה בצל לבן ו-14 שנים בבית אהבה, הוא אומר, אני רוצה לחזור הביתה. ברוך השם, הוא יוצא ופתאום הוא שומע שעשיו עושה מילואים. הוא מגיע עם 400 אנשים שכרי חרב. ואיך הוא מגיע, יעקב? על ידי אוטובוס אזרחי. נשים, ילדים, כבשים. כל אחד מבין שהכל יהיה אבוד. כל אחד יגיד לך, יעקב אין לו סיכוי. עשיו מתקרב. המתח עולה. עוד, כל פעם שהוא מתקרב והוא שולח לו מתנות וכל מיני דברים. אבל פה בסוף נהיה פה מהפך, חברים. עשיו רץ, במקום להוציא את החרב, הוא הולך ומחבק אותו. ושניהם הולכים ופורצים בבכי. ופתאום יעקב מראה לו את המשפחה, והוא אפילו אומר לו, בוא נגור ביחד. וזה נראה כמו שהוא מתגעגע אליו. כמו שאין 400 שכרי חרב. כמו שלא היה עשיו רשע. איך, רבותיי, קרה דבר כזה? כל כך קיצוני. אז הדמו"ר הזקן מסביר רעיון נפלא. שיכול לעשות לנו מהמהפכה על חינוך הילדים. עשיו לא היה מכתחילה איש רע. מי היה הורים של עשיו? רבקה ויצחק. עשיו הוא היה עוצמתי. את העוצמה הוא לא הצליח לשים בדברים טובים. ובגלל זה הוא נהיה איש רע. תורת הקבלה אומרת, זה אורות מרובים בעולם הטוב. בגלל זה, כשיש הרבה אורות במקום קטן, זה נשבר. המון מים, זה הולך ויוצא. ובגלל זה, יצחק מאוד אהב את עשיו. הוא ידע שיש לו פוטנציאל. והוא חשב שאם נביא לו אהבה ועוד אהבה, הוא יצליח. ופה אנחנו נבין מה שכתוב פה. יעקב ידע שהעוצמה של עשיו יותר גדולה משלו. אלא צריכים לשים אותו במקום הטוב. ובגלל זה הוא שלח לו מתנות ודברי פיוס. הוא קרא לו אדוני והוא השתחווה לו. בגלל הוא רוצה להגיד לו, תשמע, אני משתחווה לך, אתה באמת ענק. העוצמה שלך היא גדולה. ורבותיי, והנבואה הזאת הגשמה. זה שבר אותו. הוא רץ אליו, נשק אותו. עשיו יעקב, ככה אומרים, כמו שני אחים שראו את זה זמן רב. מאז היה שבירת. זאת אומרת, היה פה מהפך. הוא הצליח להוציא את הטוב של עשיו. על ידי להראות לו, יש לך עוצמה, אבל נשים אותך במקומות טובים. השבוע, אלינו יוצאת כסלב. בצד השם, בשבת.
ההילולה של אדמו"ר הזקן. אנחנו קוראים את זה אצל החסידות ראש השנה לחסידות. אחד מהדברים שהחסידות מלמדת לנו זה להסתכל על כל יהודי במיוחד בטוב. הבעל שם טוב שהיה אבי החסידות, הוא היה מקרב כל יהודי אפילו פשוטים. זה לא היה מקובל, הרבה אנשים כעסו עליו והלך וקירב, והוא אמר לנו את הכוח הגדול שיש לכל יהודי אפילו הפשוטים. וכמו שהמגיד מדריד שמע, שאתה צריך לאהוב רשע גם הוא כמו שאוהבים צדיק גם הוא. ורבי לוי יצחק, הוא היה נותן, הוא היה מוצא לכל יהודי משהו זכות. זה ודאי שאנחנו לא רואים הכל יהודי, בגלל שהאור שלו היא עוצמה, אבל הנשמה היא פה, ואנחנו צריכים רק להגיע ולהוציא את זה. ופה אנחנו נגמור עם מה שהתחלנו בהתחלה, עם הסיפור. הסיפור זה הגמרא מספרת על ריש לקיש רבי יוחנן. אמר לו מילה אחת, שבר אותו, האיש הכי חזק בשכונה. העוצמה שלך לתורה. תשים את העוצמה שלך לתורה. הוא שמע איזה ריש לקיש וחזר. והוא נהיה אחד מהתלמידים הכי גדולים, ואחרי התחתן עם אחות של רבי יוחנן. במקום להתייחס לראש השודדים, לראש הבנם הכי גרוע, הוא התייחס שיש לו פה פוטנציאל ענק, והצליח להזיר אותו. כשאנחנו פושקים ילד שמשתולל, יש לו הרבה אנרגיות, נזכור כל הזמן את המילים האלה. חלכה לאורייתא, מה שאמרנו רבי יוחנן, העוצמה שלך לתורה, תיקח את העוצמה שלו ותשים אותו במקומות טובים. בעזרת השם, בזכות השבוע של י"ט כסלו, נקווה שנראה שבכל אחד רק את הטוב ורק דברים טובים. הרבה הצלחה, שבת שלום לרב דייטש.